דרגה סגן, יחידה נחל 932, אזור חברון, תקופה 2014. אני זוכר שכחייל, אני דבר ראשון אישית, נורא כעסתי על הפעילים שהסתובבו בחברון עם מצלמות. גם אם באתי מרקע שמאלני יחסית, אני נורא כעסתי על הצלמים. הרגשתי שהם מפריעים לי לעשות את העבודה שלי, כי אני הרי ידעתי שאני לא ארביץ סתם. רק אחרי ששברתי כביכול דיסטנס עם החיילים שלי, כשסיימתי את התפקיד, אז הם סיפרו לי כמה הם היו מקפקפים אנשים בשמירות כשלא היה מפקד לידם. ואז הבנתי גם את התועלת של המצלמות. הם היו מרביצים להם, מכים אותם עם הקנה של הנשק. זה קרה במחסום שוטר, בז'ילבר, איפה שאין מפקד שמסתכל.